טוב, אז ביקרתי פעם ראשונה כשר במקום הזה, כי תייר הייתי לא פעם. אני רואה שיש לי כאן שותף אמיתי, בייג' מנסור, אנשים שבאמת רוצים טובת המקום. אנחנו כמשרד רוצים לעזור, רוצים לפתח את התיירות. אנחנו כמובן מעבר לתקציבים, אנחנו רוצים גם שיהיו תוכניות אמיתיות, תוכניות טובות שימשיכו לכאן תיירות. אנחנו נעזור בכל מה שאנחנו יכולים. הכי חשוב שיש לנו כאן שותפים. מקווה שנצא לדרך כמה שיותר מהר, שגם נראה תוצאות. אני מודה לשר התיירות על ביקורו בעוספיא. הציפייה של המועצה והאוכלוסייה, הציפייה די גדולה על מנת שנתקדם, כדי שיהפוך המקום, היישוב, ליישוב תיירותי עם אופק כלכלי שמאפשר התפתחות ליישוב. אנחנו שמענו עצות די טובות מהשר לגבי כל מיני גורמים, אנחנו ניישם אותם בשטח במטרה כדי שנקים מפעל תיירותי בהובלת משרד התיירות והמועצה המקומית. עוד פעם, תודה רבה על הביקור, ונשמח שבאפריל שנה הבאה השלב ב' יהיה בסיום ויהיה כאן מופעים על פי ההנחיות של משרד התיירות, כדי שכולם יזכו בעניין, וזה win-win situation. רק אנחנו עובדים בשיתוף, באמת רוצים לעשות טוב כמה שיותר מהר וכמה שיותר חכם. תודה.